ומרדכי יושב בשער המלך בלבוסה. בכל מדינה ומדינה אבל גדול ליהודים, וצום ובכי, הסבר. ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו. אתה, בוא הנה. כן. לא! אבל למה? למה? כל עמים באבל הולכים לאבד, להשמיד את כל היהודים, ואני אלבש את בגדי המלכות. תתבייש לך, אמור לה שתיגש אל המלך מיד. אמור לו שכבר 30 יום לא נקראתי אל המלך, ומי שבא אל המלך בלי שקוראים לו, אחת דתו להמית. ואז הוא יהרוג אותי. מרדכי 30 יום היא כבר לא נקרא למלך. מרדכי. אוי! אמור לה שהיא מחרשת החרישי. כי לא סתם היא נעשתה מלכה. הרי נעשתה מלכה לעת הזאת. לכן היא נעשתה מלכה אמור לה. אמור לה שהיא נעשתה מלכה על מנת להציל את היהודים מגזירתו של המלך הרשע. זה מה שאמור לה. אמור לה שהיא מחרשת החרישי. לא סתם נעשתה מלכה. רבע והצלה יבואו לעם היהודי ממקום אחר, ולא ממנה, ויהיו בית ביתה יעבוד עובדנו. אמור לה! את שמעת מה הוא אמר? שמעתי, אמור לו שיקנוס את כל היהודים שושן אביב, אבל את כולם, ויצאו עליי 3 ימים, וגם אני ונעמות עליו. ואז אני ניגש אל המלך, וכאשר עבדתי. וכאשר עבדת. שמעתי.